הזאת, מאותו רגע הארץ הזאת הופכת להיות ארץ קדושה לכל דת שתקום בהמשך, ארץ חשובה לכל כובש שיגיע בהמשך, שלא יכול להתעלם ממנה. נכון שבגלל שהיא יושבת בין מעבר של מעצמה מצרים למעצמה בל מספוטומיה, ארמים, אשורים, הכל טוב ויפה. זה באמת הסבר מבחינה הגיונית, לוגית, יכול להיות לו הסבר מאוד יפה. אבל עובדה היא, עובדתית, שהארץ הזאת מקבלת משמעות מיוחדת דווקא בתקופת האבות, מהתקופה שהיהודים הראשונים, נקרא לו היהודי הראשון אברהם אבינו, בהמשך יצחק ויעקב שאנחנו קוראים עליו כרגע, עובר בארץ הזאת והופך אותה לארץ, ארץ היהודים, ארץ אז לא יהודים, ארץ הישראלים, בהמשך לארץ יהודה. ולכן כל השמות שנמצאים, הארץ משמרת את שמותיה עד עצם היום הזה, השמות שנשמרים כאן בארץ, בוודיות, בחורבות, בפסגות ערים, ברובם הגדול משמרים שמות ישראלים או יהודיים טיפוסיים, ללא שום פירוש מילולי ערבי. אולי הובטו בהגיה הערבית של יושבי הארץ, כי האחרים, זאת אומרת בגלות, כשאנחנו היינו בגלות, הערבים אכן, המוסלמים, כובשים כאן את הארץ. והם משנים את משמרים את השמות והוגים אותם בשם שלהם. אז אנחנו נראה שינוי בהגיה, אבל לא שינוי בשמות עד עצם היום הזה, כמו שאנחנו רואים כאן במרחב, חירבת דיר אסד, תרגום של הלייש לאריה, ענתות עם השם ענתה, ועוד ועוד. אז אנחנו נמשיך מבית ראשון להמשך בית שני, ונפגוש בדרך אתרים שקשורים לתופעה אחרת שנקראת תופעת עלייה לרגל. אז אנחנו נקום ונעלה לכיוון הפסגה שם למעלה, ואת ארוחת הבוקר נעשה כבר על הפסגה.